שלום. לפני כשנתיים דוד שלי חלה במחלה, ומאז עשו לו ניתוחים והקרנות והחליטו ששום דבר לא עוזר חוץ מכימותרפיה שלאט לאט יעלו את המינון שלה ליותר ויותר גבוה. לפני כחודש הכימותרפיה כבר הרסה לו את המערכת החיסונית והוא קיבל דלקת ריאות ולא יכל להילחם בה, והוא נכנס לתרדמת והיה מונשם והיה מאושפז בטיפול נמרץ בבידוד נגיפי באיכילוב בתל אביב. וברוך השם מאז אנחנו רואים רק ניסים, המצב שלו השתפר, הוא ברוך השם חזר לעצמו פחות או יותר, גם עם הזמן האנטיביוטיקה הרסה לו את הכליות והוא היה צריך דיאליזות בנוסף לכל הטיפולים. בקיצור, ברוך השם הפסיקו את הדיאליזות והוא חזר לדבר וחזר לעצמו, אבל עדיין המחלה ישנה והם אומרים שאין מה לעשות איתה, כאילו שלא הקרנות ולא ניתוחים ולא כימותרפיה יעזרו. והוא חילוני והמשפחה שלו חילונית. הוא עם הזמן התחיל להניח תפילין, למרות שעכשיו הוא כבר לא כל כך יכול לעשות את זה, כי הוא לא ממש יכול לזוז, הוא צריך פיזיותרפיה. ובקיצור רציתי לשאול איך אני יכולה להתחזק לרפואתו ואיך אפשר לחזק את המשפחה שלו כל מישהו מן הזכרים ילמד שעתיים בתענית דיבור כל יום במשך 3 חודשים לרפואתו. אין להם מושג מה זה, מה שאמרת עכשיו. אז עוד יותר טוב. כאילו זה לא מדבר אליהם בכלל. אז הם צריכים לחזור בתשובה אם הם רוצים להציל אותו. ונשים שיכולות ילמדו חצי שעה מוסר, ספר שערי תשובה של רבנו יונה. אוקיי. ואם אפשר... מה השם? יעקב חיים בן רחל. יעקב חיים בן רחל, השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. אמן. ואם אפשר כבוד הרב, ברכה לזרע בר קיימא לי ולבעלי. שם? של בעלי. שניכם, כל אחד לחוד. אלמוג בן חווה. אלמוג בן חווה. ומרים בת דליה. מרים בת דליה, תזכו לזרע חי וקיים מהרה. אמן. תודה רבה כבוד הרב. כן. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. יש לי 2 שאלות. כן. שאלה ראשונה, באחת ההרצאות שלך היו החבר'ה של ערוץ 2 או של ערוץ 2 או של הערוץ הראשון, ואחרי שדיברת איתם אמרת להם שאם הם ייתנו לך הזדמנות להופיע בטלוויזיה אתה תאמר כמה דברים, ואז הם שאלו אותך, אם הם ישאלו אותך שאלות, אם תענה להם, אמרת שכן, וזה אחרי שהם יאפשרו לך לומר את מה שאתה רוצה. 3 שעות. זה בהרצאה אחת. 3 שעות אבל. כן. כן. בהרצאה השנייה מישהו שאל אותך למה אתה לא מופיע בטלוויזיה ולמה הרב אורי זוהר כן מופיע. אז ענית לו שהוא שאל את רבו ורבו התיר לו, ואתה שאלת את הרב שלך והוא לא התיר לך. נכון. אז השאלה בעצם זה מה פשר הסתירה. אין זאת אומרת, סתירה. למה שם כן הסכמת להופיע ופה אם ייתנו לי לא? 3 שעות אני אדבר ברשות רבי, ואם לא ייתנו אלא ישאלו רק את השאלות שהם רוצים, אז הוא לא ייתן לי רשות ללכת. הבנתי, ואם אפשר עוד שאלה? בבקשה. בעזרת השם עוד 3 שבועות קרב יום הפטירה של אבי, שזה 12 חודשים. ורציתי ככה שתעשה לי סדר בבלגן, כי כל אחד אומר משהו אחר. חלק אומרים שעד השנה הראשונה נפטר בהמתנה, חלק אומרים שהוא כבר קיבל את שכרו, זאת אומרת, מה הולך לקרות ביום הזה? ולמה ב-11 חודש מפסיקים להגיד קדיש שבוע? תקופה מסוימת, זאת אומרת. זאת אומרת ככה, ב7 הוא נמצא במקום, ב7 עד 30 הוא הולך מהקבר לבית הלוך חזור, 130 עד תום השנה עולה ויורד, עולה ויורד, ואחרי שנה הוא עולה ולא יורד. עכשיו, צדיקים עושים עליהם 11 חודש בשביל שלא יהיו כמשפט רשעים בגיהנום 12 חודש. אז זה ההבדל. לא הבנתי. אם הוא היה צדיק, אז 11 חודש כביכול עושים, להבדיל בין אלה שהם 12 חודש שהם נקראים רשעים, וצריך להשלים את השנה עד תום. זאת אומרת שלא היינו צריכים לעשות לו 11 חודש? אני לא יודע מה הוא היה. מי אני שאני אגיד אם הוא היה צדיק או לא? ומי אני שאני אגיד אם אני לא מכיר אותו בכלל? אז מה עושים בעצם, 11 או 12? אם תעשו 12 לא הפסדתם, ואם עשיתם 11 והוא לא היה כזה, הפסדתם.
במה הפסדנו אם עשינו 11? שהחסרתם לו חודש. למה? עושים גם 11 ובעזרת השם גם אם הוא היה 12. צדיק. זה לא קשור למנהג שעושים... לא. זאת אומרת שעכשיו ב-12 אנחנו לא צריכים לעשות כלום? כן צריכים, למה לא? אבל זה שעשינו 11, הוא הפסיד בגלל זה. אם הוא היה צדיק, אז הוא לא הפסיד. ובמה הוא הפסיד בזה שעשינו? מה העניין פה? שעוד חודש ימים הייתם אומרים קדיש ועושים מצוות. לא הפסקנו חודש, הפסקנו כמה ימים סך הכל. בסדר, אז הפסדתם כמה ימים. אוקיי, ומתי מקבלים, זאת אומרת, מתי מחליטים אם לגנדן או לגיהנום? ב-12? אני לא מחליט, מחליטים לא, למעלה. מה כתוב בתורה? זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא מחליט לאן אדם ילך? תלוי אם זה נשמה של צדיק, היא מגיעה ישר למקום שלה, בכלל אין לה את כל ההמתנות האלה. אוקיי. ואם הוא לא היה כזה, אז אחרי 12 חודש הוא מגיע לאן שהוא צריך להגיע, לפי מעשיו. והוא יכול להתגלגל לפני ה-12 חודש? יכול להיות שכן. ואפשר בבקשה רק ברכה לעילוי נשמתו? המרחם על כל בריאותיו וירחם על נפש רוח ונשמה של אברהם בן שרה. אברהם בן שרה, מנוחתו עדן. ורפואה שלמה, תודה. אמן. ורפואה שלמה למישהו ששוכב עכשיו בבית חולים. מה השם? מה? יהודה ויקטור בן שרה, רפואה שלמה. רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. תודה רבה, כבוד הרב, תודה. כן. רגע. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב אני טוב. מדברת בשם חברה שלי, אורלי בת יהודית, שעברה 3 לידות ב3 ניתוחים. והניתוח הקיסרי האחרון היה מאוד מאוד קשה. עכשיו, היא רוצה להביא עוד ילד, והילדים אמרו, הרופאים אומרים שעוד ילד זה סיכון לחיים שלה. אז היא רוצה לדעת אם כן אפשר להסתכן, אם אפשר להביא עוד ילד. מה זה סיכון בכמה אחוזים? בכמה אחוזים אני לא יודעת, אבל הם אמרו שזה סיכון. שישאלו את הרב פירר. אם הרב פירר יגיד שזה סיכון שאסור בשום אופן, אז תהיה בעיה. אבל אם הוא לא יגיד שזה סיכון עד כדי כך, אז ישאלו חכם, יקבלו ברכה, והשם יעזור. תודה רבה, ואפשר לקבל ברכה לזיווג? שם? סילביה ברכה בת חנה. סילביה ברכה בת חנה, זיווג הגון מהרה. תודה. תודה רבה. כן? רגע, שנייה. כן? שנייה. כן. כבוד הרב, רציתי להגיד משהו כאילו לכל הקהל, אלה שכאילו לא ממש מאמינים. א' כל, אנחנו מאמינים די מאמינים, ומי שמנסה לברוח מהדת, הוא בורח מעצמו, בסך הכל. וזה מה שרציתי להגיד לכל הקהל. רגע. אתה מאמין? אני בטח שמאמין. אם אתה מאמין, למה עכשיו שדיברת שמת רק את הכיסוי ראש על הראש? אני ברחתי מעצמי, איך אני איתך? ברחת מעצמך? תגיד האמת, אני גם הייתי דתי. ולמה ברחת מעצמך? כי זה כמו שהראו לנו מקודם עם בחורה עם כיסוי על הראש. כן. שאמרה שזה הרבה אחריות. כן. היא צודקת, זה אחריות. וכביכול שנראה שאין לי מי יודע מה אחריות, כמו הרבה חילונים. מה פירוש? אתה לא אחראי על עצמך? כאילו, יודע, לשמור שבת וזה, זה קצת קשה. לנוח, מה יש לנוח קצת? מה קשה? שנחים זה קשה? עובדים זה קשה. אתה צודק, כל דבר שתגיד אתה צודק, אני לא יכול להתווכח איתך. איזה יום אנחנו, אתה יודע איזה יום? יום ראשון. נכון. יום שלישי זה חג. נכון. אתה חוגג, חג? בטח. הולך בית כנסת? חגים, הכל, בטח. פלל? בטח. שומר שבת? עוד פעם, לא. למה לא? ברחתי מעצמי. הנה, אני אומר את האמת. אז תחזור לעצמך. תכלס. אז תחזור. כאילו, איך אני אסביר לך? אין לי את האחריות לשמור את השבת. אז בוא תחליט כאילו, קצת שתהיה קשה. אחראי. מה קשה? ואני מדבר לא בשמי... עזוב אותם, עזוב. אני לא מדבר בשמי